גם זה היה היום. שוב עימותים בין פלסטינים למתיישבים בשומרון. עשרות ערבים מאזור הכפר בורין יידו היום אבנים על רכבים סמוך ליצהר. המתיישבים המותקפים הגיבו גם הם ביידוי אבנים לעבר הפורעים במטרה להדוף אותם חזרה לכפרם. צבי סוכות, תושב יצהר איתנו. צבי, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. תספר לנו מה קרה שם. מה שקורה, אנחנו שומעים מחברים שנמצאים בצומת, מתקשרים ואומרים שערבים, עשרות ערבים נמצאים שם על המבטר וזורקים עליהם אבנים. הם מבקשים מאיתנו להגיע לעזור להם. זה דבר שקורה, לצבא לפעמים לוקח המון זמן להגיע לאירועים, כמו שאגב קרה עכשיו, רבע שעה לקח להם להגיע. אנחנו יורדים, ערבים רק רואים כמות של אנשים שיורדת, הם כבר בורחים חזרה לכפר. ואז ממש ככה, על הצומת של יצהר, דובר צהל ניסה להוציא הודעה כאילו אנחנו נכנסנו לתוך הכפר, אבל מדובר על הצומת. תכף נגיע להודעה של דובר צהל, מדובר אני משואל מהזווית שלך. אוקיי, אז כן. מדובר על הצומת, ממש עשרות ערבים מיידים עלינו אבנים, במשך שמגיעים חיילים, הם מיידים גם על החיילים אבנים. היה לנו חבר'ה שהחזירו להם גם, ובסופו של דבר אנחנו אחרי כמה שעות רואים פתאום את ההודעה של דובר צהל, והם מקבלים סתירה לפנים. כמה זמן עבר עד שהגיעו כוחות ביטחון למקום, כוחות צהל למקום, וחצצו ביניכם למעשה? תראי, אני חושב שבאמת זה מחדל ענק של הצבא, ואולי זה גם מסביר את ההודעה הזויה שלהם. רבע שעה מאז שאני הגעתי, שזה אומר בערך 20 דקות אחרי שהאירוע התחיל, ואיך שמתברר, גם שעה קודם היה אירוע דומה שקראו להם, הם הגיעו, ואחרי רבע שעה חזרו, הג'יפ הלך במקום להישאר ולוודא שערבים לא חוזרים. עכשיו, אתם בניסיון שלכם להדוף את אותם פורים נמצאים מה? כבר בתוך שטח הכפר, בפעתי הכפר, איפה אתם בדיוק ממוקמים? תראה, יש שם כמין מאחז פלסטיני כזה, שיש שם הבית שלהם שנמצא בערך 300 מטר מהכפר, שהוא על הצומת של הדרך שעולה אלינו ליישוב. אנחנו שם, ליד הבית הזה, שזה בעצם 20 מטר מהצומת שלנו. עכשיו, צריך להסביר, סיטואציה כזאת של יידוי אבנים, זה, אנחנו אומרים יידוי אבנים, אבל זה ניסיון רצח, כן? זה יכול להיגמר רע, אנחנו יודעים. קרה בעבר. כן, בטח. אנחנו מכירים אשר פלמר לפני כמה שנים, שנרצח ביחד עם הבן שלו מיידוי אבנים, ואדל ביטון שנרצחה לא רחוק. וכמה האירוע כזה הוא בעצם שגרתי שם באזור שלכם? תראה, האמת שכל השבוע האחרון האירוע הזה קורה כל יום. ערבים, יש שם בית ספר תיכון שהם יוצאים ממנו בהפסקות וזורקים אבנים. רק מה, בעצם כל השבוע האחרון היה שם ג'יפ צבאי שחנה שם, וכל פעם שהם יצאו בעצם הרחיקו אותם חזרה. היום הג'יפ לא היה. רגע, זה משהו שקשור לתסכול מהכרזה של טראמפ, או בהמשך לאותו אירוע ליד קוסרא בשבוע שעבר? או גם וגם. האמת שאני לא שאלתי אותם. לא צריך סיבות, אתה אומר, כן. לא, הם לא מספרים לנו כל כך, אבל זה שבוע שלם שזה קורה. אגב, אני ביום שישי האחרון חטפתי אבנים. נסעתי עם הילדות שלי באוטו וקיבלנו אבנים על הרכב. אגב, אותו דבר, שמנו גז. ומה אתה עונה בעצם לטיעון הזה? כי בעצם דובר צהל, הם אומרים היום בהודעה שהם פרסמו, שנכנסו 40 מתיישבים רעולי פנים לתוך הכפר הערבי. זה התיאור של דובר צהל. אני אגיד לך את האמת, שאני ראיתי את ההודעה של דובר צהל, חטפתי אלם, כאילו מישהו נתן לי בוקס לפנים, זאת אומרת, אני הייתי באירוע, אני ראיתי מה קרה, ופשוט כמעט אין שם שום מילה שהיא אמת, אתה יודע, הגדילו לעשות אפילו ערוצים אחרים, ראיתי ערוץ 10 או וואלה, שהם בעצם מעלים את התיעוד, שאני צילמתי, שערבים זורקים אבנים, תחת הכותרת, תיעוד, אפשר לראות את זה עכשיו בוואלה, זה עדיין לפני שהכנסתי לפה, ראיתי את זה, תיעוד, 40 מתנחלים זורקים אבנים, ובתיעוד רואים בעצם את הנה, את מה שאנחנו רואים עכשיו, את הערבים זורקים אבנים. זה צילום שלך. כן, אני צילמתי את זה. צבי סוכות, תודה רבה לך שבאת אלינו, ושיהיה שקט שם, מה נאמר? תודה.